ירדן, ואנחנו פה עם חבר הכנסת יהודה גליק, ליכוד. בוקר טוב וחג שמח. וואי, אורלי, יריב המתוקים, חג שמח, חג של מעלת פנים לכם ולכל המאזינים של גלי ישראל, וגם אלה שלא מאזינים עכשיו, שיזינו, שכל עם ישראל יתחבר לאור הגדול שבא מעיר ירושלים בשבוע שאנחנו חוגגים את הניצחון הגדול ביותר של העם היהודי אי פעם בכל ההיסטוריה. איזה נפלא, יהודה, איזה נפלא. יהודה, אתה צריך בוא, בכלל בוא את רגע... יום ירושלים, דעתי צריך כל יום, זה יום, יום ירושלים. יום יום חג, לא? אנחנו נשמיע לך רגע משהו קטן, חבר הכנסת גליק. אנו עוברים את שער האריות. אנחנו בתוך העיר העתיקה. אנחנו בתוך העיר העתיקה. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. כל הכבוד. חבר הכנסת גליק, הר הבית בידינו? תחנות תלמיד, כאן קודקוד, הר הבית בידינו, וואי. אני מקווה שהסתכלת על העיניים שלי, ריב, גם הוא התרגש. אני מתאפקת, משום כבודך, אני מתאפקת לא לשאול אותו האם אצלו זה לא מעביר צמרמורת, לא עושה איזה אור ברווז ככה. א', יריב הוא ציוני גדול ובטוח שגם הוא מצטמרר, וגם אני בפעם המיליון שומע את הדברים האלה. אי אפשר שלא להתרגש, אי אפשר שלא לחשוב ש3 ימים קודם היינו בפאניקה, שהולכים לחסל את כל המדינה בכל רחבי המזרח התיכון, במצרים, בעיראק, בסוריה, הפגנות, תל אביב, תל אביב, מוחקים אתכם, אנחנו בדרך אליכם. ואחרי 3 ימים, אחרי 6 ימים, חזרנו למדינת ישראל, הכפילה. רק לחשוב שחנוכה היה מלחמה 25 שנה, בסופה קיבלנו איזה מדינונת קטנטונת, ואנחנו חוגגים 8 ימים. אז את מלחמת 6 ימים, אין מספיק ימים בשנה לחגוג את המלחמה. יהודה, יהודה, אבל אי אפשר גם להתעלם שאחרי 6 ימים היה לנו גם את מלחמת יום כיפור, ויכול להיות שאם היינו יודעים לנצל את הניצחון ב6 ימים, אולי מלחמת יום כיפור לא הייתה, ואני אעביר אותנו לימינו אנו. העמדה שלך לגבי הר הבית ידועה, אני לא נתווכח עליה. שאלה שלי, שאלה פרקטית. רגע. מה שלא ידוע זה שהיום ברוך השם עלו 1,000 יהודים להר הבית, וברוך השם איזה יהודה, אבל יש לי שאלה פרקטית. אתה גם, אתה אדם מאוד אנושי, ואכפת לך מחיים, לא רק של יהודים, אלא של בני אדם בכלל. ומה אתה יכול לומר אם למשל תדע שהיום בגלל שעלו 1,000 איש ינצלו את אותו מעשה קיצונים פלסטינים, קיצונים אסלאמיים, וירגישו שכובשים להם מחדש גם את המקום החשוב להם מבחינת הדת, ובגלל האירוע הזה בסוף אנחנו נראה עוד שפיכות דמים? לא תרגיש שאולי היינו צריכים גם לגלות איפוק? איפה המקום שבו אתה אומר, אתה יודע מה? אני מוכן להתאפק, אני מוכן להתפשר, אני מוכן לגלות סובלנות, אני מוכן שנייה לא ללכת ראש בקיר. איך אתה מוכן להתאפק עם זה שעלייה להר הבית הופכת להיות לפרובוקציה ששווה מוות? זה מה שאני רוצה להבין. למה עלייה להר הבית שווה דמים? מכיוון שיש מחלוקת פוליטית שנכנסת לתוך האלמנט הדתי. ומחלוקת פוליטית חייבת לבוא בדם. לא, אבל מחלוקת פוליטית שמלבישים עליה תלבושת דתית, היא הופכת הרבה פעמים להיות מחלוקת מדממת. אז בוא נשמע את... יריב, את השאלה הזאת תגיד לי, כשהיה פיגוע בעיתון שרלי אבדו, התקשרת לעורך של העיתון ואמרת לו שאולי כדאי לסגור את העיתון, תשמע, העיתון שלכם לא בא לו בטוב עם המוסלמים, אולי תסגרו את העיתון. אגב, גם ההופעה שהייתה השבוע במנצ'סטר לא כל כך בא להם בטוב. האם התקשרת לשאול את הזמרת, אולי כדאי לך לא לשיר, כי זה נורא מרגיז את הרשים. תראה, כל פעם שאדם אלים עושה את האלימות שלו, תמיד הוא אומר, השני השם, אתה מכיר את ההוא שאומר, אני בחיים לא מרביץ לאשתי כשלא מגיע לה? אז תראה, אבל אנחנו... יהודה, יש כלים אחרים לפלסטינים לדעתך? באמת אני שואל, הרי הם נטולי זכויות. אז מה הם יכולים לעשות? שהם כותבים מכתב למערכת בעיתון זה... לא, אני שואל אותך, תן כלים אחרים. הנה, שאלת שאלה מצוינת ואני רוצה לענות לך. 70 שנה קיימת מדינת ישראל. ב-70 שנה האלה, אנחנו בנינו פה מדינה לתפארת, הקמנו מפעלי הייטק, הקמנו פה מדע, רפואה בכל הרמות, ומה הם עשו עם הכספים שהעולם נתן להם? הם השאירו את האנשים שלהם בתוך מחנות פליטים. תאמין לי, כואב לי הלב שהציבור שם והמנהיגות שלהם לא מובילה אותם, אומרים, רבותיי, תתחברו לדבר הנפלא הזה שנקרא מדינת ישראל, תתחברו לזה ותהיו חלק מזה, וגם אתם תוכלו לזכות. למה תושבי הערבים שחיים בטייבה ושחיים ביפו יכולים ליהנות מהנפלא הזה, וערביי יהודה ושומרון? כי הם אזרחים בעלי תעודת זהות כחולה ואזרחות ישראלית, לא רק תושבים. ואתה יודע, זה בדיוק העניין. בעזרת השם, זה מדרכן אני רוצה, אני שואף,
שגם הפלסטינאים שחיים ביהודה ושומרון יוכלו ליהנות, ונוכל להכיל סוף סוף את החוק הישראלי על יהודה ושומרון. הבעיה שיש כל מיני אנשים אומרים להם, אל תעשו את זה, כדאי לכם, עוד מעט תהיה מדינה פלסטינית. הרי כל ערבי מטייבה תגיד לו, תשמע, תוותר על האזרחות הישראלית, יש לך צורך בזהות, תהיה אזרח פלסטיני. יגיד לך, השתגעת? אז למה הערבי בחברון אתה אומר לו את זה? הרי רוצה... זה לא מה שהוא רוצה. הוא רוצה להתחבר לטוב, הוא רוצה להפיק. הרי שלום זה win-win, שכולם מרוויחים. לא שצד אחד נדפק באיזה מדינה עם תלג של $5,000 בשנה, והצד השני יש לו מדינה של $35,000. למה להחשיך את הכיבוש? למה לא לגמור עם הדבר הזה ולהגיד לפלסטינאים, בואו תתחברו למדינת ישראל, נחיל את הריבונות על כל יהודה ושומרון, ובעזרת השם, נוכל כולנו לחיות פה בשלום. במקום שלום, ושמעת את נשיא ארצות הברית, סוף סוף נשיא מדבר על שלום, לא על תהליך מדיני, לא על, על מדינה פלסטינית, אלא כל הדברים ההרסניים האלו הוא לא דיבר עליהם, הוא דיבר על שלום. שלום, חבר הכנסת גליק, אני רוצה בכל זאת לשאול אותך, אתה כמעט שילמת בחייך על העלייה להר הבית, הורחקת לא פעם, הרבה הרבה איסורים, בסופו של דבר הר הבית באמת בידינו? כן, זה ממש לגמרי בידינו. אנחנו נחליט. להתפלל אתה לא יכול להתפלל שם. למה את אומרת את זה? כל יהודי שעולה להר הבית, כי תעצר. המשטרה מסלקת ממנו את כל הדברים שמפריעים לתפילה, סידור, נינוע שפתיים, ואז אתה יכול להתפלל את התפילה הכי טהורה, ישר מהלב, לשבח את השם, להודות להשם על הניסים הגדולים, לבקש ממנו שיהיה לנו עוד יותר טוב. ברוך השם, תשמעי, כל יום אפשר לקטר, אבל כשאני מסתכל אחורה, לפני 25 שנה עליתי להר הבית, עלו 100 יהודים בשנה, היו 3 רבנים שהתירו את זה. היום עולים 300 רבנים מתירים את זה, והיום עולים 1,000 יהודים ביום, וברוך השם, ככל שיותר יהודים עולים להר הבית, המקום נהיה יותר שקט. סילקו מהר הבית את כל הגורמים האלימים, וברוך השם, יש לנו את משטרת ישראל, שדואגת שהמקום הזה יישאר בשקט ובנחת, והמקום הזה יהפך להיות בית תפילה לכל העמים, מרכז עולמי לשלום, ואני משוכנע שגם יריב רוצה את זה, והוא לא רוצה להמשיך עם הסיסמאות, עם המשיחיות האלה, מדינה פלסטינית, מדינה פלסטינית, והוא יודע שזה רק יגרום נזק, זה דבר לא מוסרי, לא צודק, רק יגרום להם רע, אבל יש מנטרה שחוזרים עליו, במקום לדבר על שלום. בואו נדבר על שלום ונעשה שלום. שלום זה לחיות בשלום. שלום זה לא לפנות בית של מישהו ולהגיד זה שלום. שלום זה גם שוויון זכויות. חבר הכנסת יהודה גליק, עין טובה. נאמץ את זה קצת, לא? חג שמח, שפע טוב וברכה. כל מי שנסתכל, תשמע, אני אגיד לך משפט אחד אחרון. תסתכלו, שבוע היה לנו אירוע מדהים, אירוע היסטורי. נשיא ארצות הברית מגיע לירושלים. במקום שנדבר ונתעסק ברוממות העניין הזה, במה התעסקנו? בסלפי של ההוא, במה הוא... אתה חייב משהו לקולגות. אני אומר, לא, אנחנו מתעסקים בקטנוניות. בואו נפתח את העיניים. אנחנו מוכרחים לסיים, סליחה, חבר הכנסת יהודה גליק, ליכוד. אנחנו חייבים לסיים. פרסומות ונחזור. גלי ישראל.